על ספר סקיצות, הפינה שלי בעולם. מתי אני עם אני? אני מציעה לרבים ממטופליי לבחור פנקס מחברת מתוך ערימה שאני מניחה על השולחן ולעשות בו כרצונם. הם מוזמנים לקחתו הביתה ולהחזיר ולשתף, אך אינם מחויבים לכך. המכל משמש כמקום בטוח וכאובייקט מעבר לזמנים בין הפגישות. זה מקום וסטודיו זעיר בעולם המאפשר לתרגל את החיפוש אחר העצמי באמצעות שרבוט, סרטוט, ציור, כתיבה והדבקה. ספר הסקיצות הוא מרחב אינטימי מצטבר כמו עליית גג. הוא גם ביטוי אומנותי. אוסף כזה הוא כלי לכל החיים, כי אלה הסימנים שאנו משאירים מאחורינו ושנבין אותם אחרת בעתיד. כל אדם צריך שתהא נפשו שקטה וצרכיו מסופקים, שבריאותו תהא מאפשרת תנועה וספירת נשימותיו תקינה. שרית שמיר. המקום הפרטי צובר טקסטים, דימויים, שרבוטים, צילומים באופן כרונולוגי. ככל שמשתמשים בו יותר, הוא מחזיר יותר משמעות. בכל תקופה אני בוחרת ספרון וחומרים מעטים ויוצרת רצף, עמוד אחר עמוד. כאן נבחרו 2 עפרונות, ניירות קטנים להדבקה וצבע זהב. במשך ימים אחדים, על פני 100 ניירות, נותרו סימני קווים, כתמי זהב והדבקות. הצעת ספר סקיצות למטופלינו זו הזמנה מתפתחת ומצטברת לשהות באופן עצמאי במרחב נפשי פנימי.
זה חפץ מעבר שמרחיב את הטיפול מעבר למקום ולזמן. זהו כלי לחיים. והוא גם מבטא את הענווה שלנו כמטפלות הנותנות אמון בתהליך ולא חייבות לראות כל נייר. איזו משמעות ומקום יש לספר הסקיצות שלך?